המאורעות הקשים שקרו, המצבים הקשים שאנחנו נמצאים עכשיו, בכל הבחינות, בכל המישורים, באופן טבעי מעורר אצל כל אחד ואחד מאיתנו שאלה, בורא עולם, למה אתה מביא אותנו למצבים האלה? למה אתה עושה לנו את הדברים האלה? למה היה צריך להיות פרעות נוראיות לא על ידי בני אדם? וגם כנראה שזה גם לא שינדלדים, הם יותר גרועים מכל נברא שיש בבריאה, המחבלים האלה. אבל אנחנו מתעוררים בשאלה, בורא עולם, למה אתה נותן להם את הכוח? למה אפשרת להם לעשות את הדבר הזה? ופה יש לנו ניסיון מאוד גדול בנקודה הזאת, שאנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא מבינים, אנחנו לא רואים את כל התמונה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. לכן תמיד ההסתכלות שלנו והיכולת שלנו לדעת ולהבין היא חלקית, היא מקומית, היא בתוך איזושהי מסגרת והיא מוגבלת. מהי עבודתנו בכל זה? העבודה שלנו בכל המציאות הזאת זה להרים עיניים למעלה ולקבל באהבה ובשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה לא קל. לכל אחד מאיתנו קשה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. אבל זה העבודה שלנו. העבודה של כל אחד ואחד מאיתנו בזמן הזה, ומי שקשה לו להגיד, לבקש מהקדוש ברוך הוא, לפנות אליו, להגיד לו, בורא עולם, תעזור לי לקבל את ההנהגה שלך באהבה ובשמחה. ולבקש ממנו שאני אדע ואני ארגיש גם בלב שכל מה שאתה עושה זה הכל אך ורק לטובתנו הנצחית. כי אם אנחנו היינו מאמינים באמונה שלמה שכל יהודי שנהרג בפרעות הנוראיות האלה הוא מזומן לחיי העולם הבא ועלה מיד לגן עדן, ודאי שהיינו מבינים שזה הכל היה רק לטובה, זה רק לכפר עוונות ולהעלות את הנשמות למעלה. אבל בעולם הזה אנחנו בהגבלה, אנחנו תחת מסך, אנחנו לא רואים את התמונה, אנחנו לא מבינים את הכל, ולכן מתעורר עלינו העבודה, מתעוררת החיוב שלנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא באמונה הזאת, כל מה שהשם עושה, הכל לטובתנו הנצחית, אין בשביל כלל עם ישראל ואין בשביל כל אחד ואחד באופן פרטי. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.